אה, לרד. קבוצה! אחת! הנה! אחת! ביג'ו! הלאה מסגר! הלאה! הלאה מסגר! הלאה, נדיר. איזה קריץ שזה ילד, אני יודע. שלום לכולם, לכולם פה יש מגילים. מי ששכח עכשיו זה ערוץ הלכים. אוקיי, שתי קפטנים לבוא אליי, יש לי שתי קפטנים. עד אותך. תסבור צדו להתחיל. להתחיל את זה את המוחד. מכאן לכאן, שכולם באתם. אה, הלו, הלאה, גורלי, לקחת! לא, אבו! מה, אני לא מצליח! מה, אני לא מצליח!
הלאה, הלאה, יפה מאוד, הלאה. דניאל! תעזור לו, דניאל! הלאה, צא משם, צא משם! הלאה, ראשון גורלי. מצוין. מורה, תהיה כדור ראשון כבר? לא יכולתי, זה לא בא אליי. איתן, עמודי הצחקן. מאחורה מי שומר? קורן, קורן! עוד פעם קורן, עוד פעם, הלאה! Деньки пішом. Можеш мандаринку попросити. Опіло! Ана, лишь ось такого! Давай, давай!
Okay.
תעשה חימום. תעשה חימום. קופץ, חילוק! קורלי, בוא! ביטן! יאללה, תרים את הראש! מגן שמאלי! ביטן, מגן ימני! כן! תהיה באגף הזה. Hey!
תופס, כאילו!
שופט! גול, היה גול! שופט, חילוף, שופט! שופט! שופט, חילוף! חילוף, שופט! שופט! לידור, בוא, לידור! לידור, לידור! רל! רל! חמש
הלאה, עד הסוף, אשכנז, זה לקחת! בואו, הלאה, תשרי, צא, צא, צא! נתן, טעים! אלון! אלון, יצחק! מה צריך לנסוף? הלאה, הלאה, ללחוץ אותה, ללחוץ! לקחת איתי, צא, צא! צא, צא! טוב! למעלה! צאו, צאו, צאו על הכדור, צאו! תעשו צאו, תעשו צאו! הלאה, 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 הלאה! צאו! למה בלחץ? הצדי! לא יצא, לא יצא! טוב, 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 הלאה! קחו כדור, קח כדור, קח כדור! בראבו! הלאה, הלאה, תוציא מהר, תוציא מהר! למה? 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 הלאה, תנועה, תנועה, לקבל כדור! בואו עמרי, בואו! כואב, פאק שרד! הלאה, זאת, זה!
תעזור בהתקפה, נו, נו! בראבו, הגעת רן, הגעת! משחק מול 90 אלף אוהדים וכולם שורקים לו בו. לא מתייחסים, זה לא מעניין. תשימו גול די מאוד יותר תתבנו ואתם צריכים להיות מאושרים בזה. בסדר? הלאה. Итан, сильно близко опять, Итан. Вау! לך לאמצע של השער!
הלאה, ראשון! איתי! הלאה! זה חזק, אשכנזי! תבוא לכדור חזק! קדימה, עטה! אתם לוחצים! הלאה, אשכנזי! בוא לכדור, בוא לכדור! ראשון! Yeah!
הלאה, הלאה, קח את הכדור. היי, מסגר, מה זה כולה למעלה? מה? אילו לא חוזר? אילו, תשרי, נשארו למעלה, לא יודע מה קרה להם. חפשו פשוט, פשוט! הלאה, רל, קח את הכדור, קח את הכדור, תרוויח אותו חזרה! הלאה, נבו, כל הכבוד, טוב מאוד, אלון, הלאה, חמוד, הלאה! בסדר, נבו, הלאה! אדיר, בוא תעזור לו, בוא תעזור לו! סטפן, תעזור לי רז! לחץ, אלון, לחץ! לא יודע, אתה לא יודע. קח את הכדור! תמיד. הלאה, הלאה, בארי, מהר, מהר, מהר. קח כדור! קח, קורא לי צלם!
החלוץ שלי, שני חלוצים. שירה! ומי יוצא? שירה! זוהר, זוהר, שיהיה נוח. שתי חלוצים, שלב, שלב. שתי חלוצים, שלך. נו, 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 נו! שופט, חילוף! שופט, חילוף! שופט חילוף! זוהר! זוהר! כדור, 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 כדור! שופט, חילוף אצלך! יפה! חילוף! רק אתה באמצע! הלאה, גיא, תתחיל להתעורר! עתידה, עתידה! אפילו! תן לי אוריה! יאללה, תורר! יש! יש! טוב, טוב! אוריה, קצר! אוריה, קצר! ואני אקח את אורי. יש, אילות, יש! לא, לא! שופט! חילוף! נעשה את המעבר. שופט! שופט, גם פה חילוף! בוא, אורל! הלאה, מהר, לפה, לפה! באמצע! הלאה, תומר! שוב, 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 אני לא מאמין! איך אתה חייב עם הכדור מהקו יוצא? הלאה, הלאה, מה היה תומר? דניאל, דניאל, נחורה! הלאה, הלאה, תרוע, בוצר, תרוע, קדימה. יאללה, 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 שופט! הילד פה שרק יותר מדי מידיים! הלאה, תשרי! אחד מהספסל, להביא שם כשני דברים. הלאה, הלאה, תתקדו עליהם שם גבוה. הלאה, לקחת כדור. טוב איתי. הלאה, תומר. הלאה, עכשיו! הלאה, סיבול! הלאה, טוב, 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 טוב!
אחד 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 לקחת עובר, לקחת תן עליך לחץ פעולות פשוטות הלאה, תומר, בוא, בוא תצאו קדימה Ну, да, я тебя. Что там? Ну, да. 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 Ну
קוסטה, אתה רוצה את פילה אצלך? רוצה את עומרי לשים באמצע פה? אה? עומרי באמצע? למה, איפה עומרי משחק אצלך? מי? עומרי משחק אצלך באמצע? אמצע, תהיה קשה. מי שם פצוע? כן, כן. אפילו שחקנים על הדשא? מי זה שם? תעצור, תעצור! הלאה, בואו, בואו, תעשה שם את החילוף. כדור, כדור, מאמן, מהר. מי זה שם? עומרי! איפה עומרי? עומרי נפצע? אה, לכו תביא כדור, תביא כדור שם. יאללה, אופי, יאללה. איפה לא כדור שם? בוא, בוא, נטו, בוא. יאללה, זריז, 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 תמיל, זריז. יאללה, רות. שליב, תמיר, не здесь, идите туда, за ворота, туда. הלאה, הלאה, לך לקו, תשווה, לך! תירה! לך לכדור! הלאה, הלאה, הלאה! די, די! עכשיו! הלאה, לקחת את הכדור, לקחת! עד הסוף, עד הסוף! בראבו גורלי! שופט, חילוף! היי תמר, עוד שבוע, מה קרה עכשיו? קדימה על הקו! תראה לי? אתה! כנס לאמצע, אבל זה לא משנה. לא, מה אתם
יופי, לידור. בסדר, לידור, בסדר. מאמן, מאמן, מאמן! שחקן פה במקום להחזיר לקבוצה שלו כדור, בוא את השער! אז בוא תגיד לו משהו יותר, אני לא יודע. בילו, יופי של התקפה.
הלאה, לצאת, לצאת עליהם. צאו, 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 צאו. כמה זמן נשאר קוסטה? עוד שתי דקות. כמה? שתי דקות. דקה אולי. שבע חמש שתנו!